לא לדבר על זה, לא להגיד על זה, לא לכתוב על זה שירים, לא להתעסק בזה, זה להנציח את המצב הקיים. איך זה יתקבל בירושלים? זה... תראי, זו קהילה שהיא קהילה קטנה, ואת יודעת, ירושלים זה עיר מאוד בעייתית מבחינה הזאת, אבל סינו והיפופ. מה אנחנו אמורים לעשות? שכל בר פה שמקדם תרבות נחנק מכנסות. אני אומן בעיר הזאת, ולא בשביל הכנסות. להופעה שלי החצנתי וגם תליתי כרזות. מה אנחנו אמורים לעשות? אני שופך יותר דיו על דף מחנות מדפסות, מחפש השראות, מרגיש השקעות של MCs בסייפר. היום לא קשה לדעת מי ריל ומי חפר, היום זה די קל להיות ראפר. אז מה יותר חשוב, כישרון או באז? מי שיודע את התשובה שילחץ על הבאזר. זין על כל ילדי הטרנד שמחר יזנחו את הז'אנר. אתם שותים לי את הסטייל כאילו חצי פרנסיס קאנר. מה אנחנו אמורים לעשות? להפסיק לייצר, להפסיק לנסות? הרי זה כל הסוד. מה אנחנו אמורים לעשות? אני רוצה לעשות את השיט שלי, נמאס לי מרק לרצות. מה אנחנו אמורים לעשות? כשהאופציות מצטמצמות, פתאום צריך לעמוד ולצעוק. מה אנחנו אמורים לעשות? מה אנחנו אמורים לעשות? Yeah.